שלום, אנחנו במגפת הטכניקה, ימי מגפת הקורונה, הזדמנות מצוינת לשפר את טכניקת גלישת הרוח בתרגולים יבשים, בחצר, במגרש החנייה, אולי גם בחוף הים שיתאפשר, ובסוף הסרטון אני אראה איך אפשר לעשות את זה גם בבית וללא שימוש בציוד בכלל. אני אלון קפלן, ואיתנו התרנגולים והטווסים, בבקשה. עכשיו נדבר על תרגילי פריסטייל בסיסיים בגלישת רוח. אני משתמש בגלשן, בלי סנפיר כמובן, ובמפרס, רצוי קטן ככל האפשר. אני אלמד שלושה תרגילים שהם תרגילים בסיסיים, סיבוב הליקופטר, מהפך שנקרא דאק ג'ייב, ו-360 של המפרס ושל גוף הגולש. למה לעשות בכלל את התרגילים האלה? התרגילים האלה שהם כאמור תרגילים בסיסיים שכמעט כולנו יכולים לתרגל אותם, רצוי בתנאים של מים שטוחים, רוח חלשה, גלשן גדול ומפרס קטן. המטרה העיקרית שלהם, מעבר להצליח בתרגיל שזה כיף, זה לשפר את הטכניקה הכללית של הגלישה ובעיקר את ההבנה. את ההבנה שלנו איפה אנחנו נמצאים, הגלשן, המפרס, ביחס לרוח. ואיפה בכלל נמצאת הרוח. הרוח היא דבר לא ברור, הוא לא מובן והוא לא מסומן בשום מקום. והתרגילים האלה עוזרים להבין היכן הגלשן נמצא ביחס לרוח ושיפור כללי של הטכניקה שלנו. יש עכשיו קצת רוח, היא באמת באה קצת בצד ימין שלי, לכן אני אעשה תרגילים במפנה ימני, שיד ימין שלי קדימה. נתחיל בסיבוב הליקופטר. סיבוב הליקופטר הוא קודם כל סיבוב, כלומר, אם גלשנו במפנה ימני, בסוף התרגיל נצטרך לגלוש לכיוון הגלישה השני במפנה שמאלי. אז כמו כל סיבוב, אנחנו מתחילים במעט ידיים קדימה. את היד האחורית אני לא לוקח קדימה כמו בסיבוב רגיל, אלא משאיר אותה מעט מאחור, שיהיה לי אפשרות להשתמש בה ולדחוף את המפרס, כפי שאני תכף יראה. היד הקדמית כן זזה קדימה, כמעט עד קצה המנוע. תורן אחורה, כמו בכל סיבוב, מעלה אותנו אל הרוח. את הרגל אפשר להעביר קדימה לפני בסיס התורן, אך לא חייבים. אפשר לעשות את זה גם כשהרגל מאחורה. אני אראה את שתי הצורות. מוריד את המפרס למטה, ומאוד חשוב למשוך את המפרס מעבר לקו הגלשן, כדי שאחרתו מפנה קצת, הנה הוא מסתובב, מעבר לקו הרוח. עכשיו אני מעביר את המפרס, העברת המפרס היא למעשה כמו במהפך, כלומר המפרס יעבור מלפני חרתום הגלשן. אני למעשה לוקח את התורן בסיבוב של 180 מעלות, חצי סיבוב, עד לכאן. כשהתורן יגיע לכאן, הרוח תהפוך את המפרס. חשוב לעשות את זה בתנועה אחת, אני לא עוצר בדרך, כלומר אני מסובב, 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 התורן הגיע ב-180 מעלות, עוזבים את היד האחורית, המפרס ממשיך את הסיבוב שלו, עכשיו החלפת ידיים בהצלבה כמו בסיבוב רגיל, יד אחורית ומסיים כמו בסיבוב רגיל, תורן קדימה וסגירה של המפרס. אני אראה את זה רגע ברצף מהכיוון השני. תולשים, יד קדימה, תורן אחורה, המבט לתוך הסיבוב כמו בסיבוב רגיל. משיכה של המפרס מעבר לקו הגלשן, ועכשיו סיבוב התורן מעבר לחרטום, 180 מעלות לצד השני, מסובב, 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 עוזבים את היד האחורית, תפיסה בהצלבה, יד שנייה, תורן קדימה, וסיימנו. אני אעשה את זה שוב, שימו לב לעבודת הרגליים, אני למעשה לא צריך לחשוב על הרגליים, אלא הרגליים באופן טבעי הסתובבו אחרי המפרס. לכן, תורן אחורה, מפרס מעבר לירקתי הגלשן, מבט לתוך הסיבוב, סיבוב של התורן ללא עצירה, מסובב, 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 עזב את היד האחורית, הרגליים באופן טבעי רוצות להסתובב כדי לעמוד מול המפרס, יד בהצלבה, יד, תורן קדימה, וסיים. עכשיו נתמקד רגע ביד האחורית. היד האחורית עושה שני דברים הפוכים במהלך התרגיל. בחצי הראשון, מעכשיו שאני רוצה לסובב את המפרס, היד האחורית דוחפת את המפרס, דוחפת, דוחפת, דוחפת. אבל הגענו לכאן, והפינה האחורית של המפרס מונה לכיוון הרוח, היד האחורית צריכה למעשה לשחרר, לעזוב. המפרס יכול להמשיך את הסיבוב שלו, ואז היא עוברת לתפוס בצד השני והופכת ליד הקדמית בצד הגלישה החדש. כדי להיות יותר מדויקים בזה, אפשר לעשות כך שהיד האחורית פתוחה. ואז אני רוצה להעביר את המפרס, היד האחורית יכולה רק לדחוק, היא לא יכולה למשוך. אם אני אחזיק אותה פה חזק, אני אמשיך ואמשך אחרי המפרס ואני אפול למים.
לכן אני ממליץ בנקודה הזאת שאנחנו מתחילים לסובב את התורן, יד אחורית דוחפת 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 עד שהמפרס עוזב את היד, ואז אפשר להעביר אותה לצד השני. עוד טיפ חשוב בסיבוב ההליקופטר, אחד, כבר אמרנו, למשוך את המפרס מעבר לקו הגלשן, והדבר החשוב ביותר זה לא לעצור בדרך, כלומר, את העברת התורן, לא לעשות בשלבים ובקיטועים, כי אז הגלשן יאבד שליטה ובדרך כלל יחזור חזרה, הפוך מהכיוון שאותו רצינו לסובב, הנה הטווסים קוראים לנו, אלא לעשות את זה ברצף. זה לא חשוב להיות מהר, אבל זה חייב להיות רצוף. לסובב, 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 לעזור, הצלבה, מבט לכיוון החדש, תורן קדימה. זה סיבוב הליקופטר. עכשיו נעבור לדאק ג'ייב. דאק ג'ייב זה ג'ייב, כלומר זה מהפך, לפני הכל, שבו אנחנו מעבירים את המפרס מעל הראש שלנו. הרבה אנשים טועים בעיקר בשלב של העברת הידיים והפיכת המפרס בהתחלה, אני אראה איך עושים את זה. קודם כל, כמו כל מהפך, אני טיפה מפסק את הרגליים, קצת תורן קדימה, לא צריך לרדת הרבה מהרוח, רק ירידה קלה מהרוח. ואז עוזבים את היד הקדמית ותופסים אותה באותו צד של המנור, אך בהצלבה עם היד האחורית, בצורה כזאת. עכשיו עוזבים את היד שהייתה אחורית. מה שקורה, המפרס מתהפך. תופסים את היד הפנויה בצד השני, מעבירים יד ליד יד, זה לא משנה היא ככה או בהצלבה, והיד הקדמית החדשה מגיעה כמה שיותר קרוב לתורן. עכשיו, כדי להפוך את זה למהפך, אני מחליף רגליים, וכדאי לעזוב את היד האחורית, והגלשן ימשיך את הסיבוב שלו. בתור תרגול, אפשר בהתחלה לעשות רק את העברת המפרס. אז עוד פעם, קצת פיסוק ברגליים, יד בהצלבה באותו צד, יד עוזבת, המפרס מתהפך. תופסים בצד השני, יד ליד יד, יד ליד התורן. אם אני לא רוצה לעשות מהפך, שוב עוזב את היד האחורית והמפרס חוזר למקום שהוא היה בו קודם, ואני יכול לעשות שוב את התרגול הזה. יד בהצלבה, הופה, הרוח משנה אותי קצת. יד בהצלבה, יד עוזבת, צד שני, יד ליד התורן. אם רוצים מהפך, עכשיו מחליפים רגליים, מתיישרים ועוזבים את היד האחורית, הגלשן ימשיך את הסיבוב שלו. פעם אחרונה אני אראה בכיוון הזה, אני גולשים, מעט פיסוק ברגליים, יד קצת ירידה מהרוח, יד קדמית עוזבת, תופסת באותו צד. יד אחורית עוזבת, תופסת בצד השני. יד ליד יד, יד ליד התורן. החלפת רגליים. ולעזוב את היד האחורית, הגלשן ימשיך את הסיבוב שלו. זה היה מהפך דאק ג'ייב. תרגיל אחרון, 360 של המפרס ושל גוף הגולש שלי, מבלי שהגלשן מסתובב. הגלשן גולש בכיוון הזה, ולא משנה את כיוון הגלישה שלו. אנחנו עושים את זה בכיוון גלישה שהוא מה שנקרא רוח צד, כלומר הרוח בערך ב-90 מעלות לגלשן. ההתחלה דומה לסיבוב הליקופטר, אך שוב, אין פה סיבוב. הגלשן ממשיך באותו כיוון. אני לוקח את התורן אל הרוח שבא עכשיו מימיני, בצורה כזאת, עם היד האחורית דוחה, ועכשיו מסתובב עם הרגליים בעקבות המפרס. חזרתי לאותו מקום, אותו כיוון, רק עשיתי תרגיל. נראה את זה שוב, תורן אל הרוח, סיבוב של המפרס וסיבוב של הרגליים מסביב למפרס, בסוף התרגיל כדאי לעזוב את היד האחורית בשביל להתייצב ולהשתלט על המפרס. אני אראה את זה גם מהצד השני. הדגש בתרגיל הזה הוא המבט, להוביל עם המבט. אני מסתכל, עכשיו הרוח באה משמאלי, אני מסתכל לשם, לוקח את התורן, דוחף יד אחורית, מסובב את הרגליים, עוזב את היד האחורית. שימו לב רגע עוד פעם לרגליים, הרגליים צריכות להסתובב כמה שיותר קרוב מסביב לבסיס של התורן, זה נקודת הציר שלנו של הסיבוב. אז, תורן לרוח, רגליים סביב לתורן, עוזב יד אחורית, סיימנו את התרגיל. מניח רגע את המפרס. כאמור, המטרה של התרגילים האלה
זה לתרגול בבית, איך נעבור. המטרה של התרגילים היא בעיקר שיפור כללי של טכניקת הגלישה ושיפור ההבנה שלנו איפה אנחנו נמצאים ביחס לרוח. לתרגול בבית, בלי גלשן, אני הנחתי גרדן על משטח, אפשר לעשות, להניח כוס על הרצפה ולתרגל איתה. וננסה רגע לעבור על התרגילים. אני במפנה ימני, הרוח באה משם, סיבוב הליקופטר. רגל יד התורן, תורן אחורה, מבט לכיוון, לסובב מפרס, לסובב, לסובב, החלפת רגליים, החלפת ידיים בהצלבה, ובצד השני, תורן קדימה למשוך מפרס, לחזור לגלישה. לכיוון הגלישה השני. תורן אחורה, רגל יד התורן, יד ליד התורן. תורן לכיוון השני, מסובב, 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 החלפת רגליים, עוזב יד אחורית, תופס בהצלבה, צד שני, תורן קדימה, למשוך יד אחורית, סיימנו את הסיבוב. דאק ג'ייב, קצת תורן קדימה, יד בהצלבה, עוזבים יד אחורית. תופסים בצד השני, עוזבים יד, תופסים בצד השני, יד ליד התורן, החלפת רגליים, לעזוב יד אחורית, והחלפנו סיבוב. דאק ג'ייב לצד השני, קצת תורן קדימה, יד בהצלבה, יד עוזבת, מפרס מתהפך, תופס בצד השני. יד בצד השני, ליד התורן, החלפת רגליים, לעזוב יד אחורית ולהסתכל לכיוון החדש. 360 של הגלשה לגוף והמפרס, אני גולש, הרוח באה משם, תורן לרוח, שימו לב עכשיו לעבודת הרגליים, מסביב לתורן, 1, 2, 3, 4, הסתובבתי וחזרתי לאותו מקום. שוב פעם, תורן לרוח ואני מסתובב בעקבות המפרס. 1, 2, 3, 4. השלמתי את הסיבוב. בסיום אני אחזור רגע על הסיבוב הליקופטר, שזה מן הסתם התרגיל שרוב האנשים הכי הרבה רוצים לעשות אותו, רוב הגולשים. אז ככה, ידיים קדימה, תורן אחורה. עכשיו אני משאיר את הרגל מאחורי התורן. מבט לתוך הסיבוב, תורן אל הרוח ומסובב, מסובב, מסובב. עוזבים את היד האחורית, החלפת רגליים, יד בהצלבה, יד שנייה, תורן קדימה, משיכה של היד האחורית. פעם אחרונה, ידיים קדימה, תורן אחורה, מבט לתוך הסיבוב, למשוך מעבר לגלשן. לסובב את התורן, לסובב, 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 לעזוב, יד בהצלבה, יד שנייה, תורן קדימה ולמשוך יד אחורית. מניח. תרגילי פריסטייל דורשים הרבה עבודה, הרבה תרגול, אבל זה שווה, מרוויחים מזה, אז שיהיה לנו בהצלחה.